הבא. וכעת נעבור לנושא הבא. סטנט הוא תומך מתכתי מעין קפיץ מצופה, המשמש בדרך כלל לצורך טיפול בלב. לאחרונה בוצע בארץ הליך ראשון מסוגו בו הושתל סטנט ייחודי לאזור בלתי שגרתי בצוואר העליון. על ההליך החדשני נשוחח עם דוקטור יעקב אמסלם, שהוא מנהל היחידה לנוירורדיולוגיה פולשנית בקריה הרפואית רמב"ם. אז קודם כל, איך נוצר הרעיון לשים סטנט באזור כזה שמגיע למוח, או בצוואר שמגיע בכלי הדם שמספקים את הדם למוח? אוקיי, כל הרעיון הזה התחיל לפני כ5 שנים באיזושהי חברת סטארט-אפ ישראלית שהמציאה את הנושא הזה. בעצם זה תומך מתכתי שעטוף בפריקארד של סוס. פריקארד, רק נגיד, זה הקרום שעוטף את כלי הדם שלנו. בדיוק, המעטפת הפנימית של הלב של סוס, וציפו את זה, עשו בעצם מה שנקרא covered stent או סטנט מכוסה. כאשר בעבר היו סטנטים מהסוג הזה, אבל הרבה פחות רלוונטיים לפעולות שלנו, מכיוון שאנחנו בהבדל מהלב, אנחנו צריכים לטפס הרבה יותר גבוה, כלי דם מאוד מפותלים, ואנחנו צריכים סטנטים או שפשוט יעלו את הדרך בקלות יותר. וככה נולד הרעיון. בעצם הרעיון הראשוני, האינדיקציות, ההתוויות הראשוניות הן לטיפול בלב, במפרצות בלב למשל, פרפורציות, זאת אומרת, בחורים בכלי הדם, בקורונרים, בדיוק. ובעולם נעשו כבר 300 מקרים עם הסטנט הזה ללב. כאשר יש כמה פתולוגיות בעורקי צוואר והמוח, שלהם כן יכולה להיות אינדיקציה, הדוויה לסטנט הזה. מה למשל? באיזה מקרים אפשר לעשות את זה במקום ניתוח, נכון? בדיוק, במקום ניתוח. במקום מפרצות גדולות, מפרצת זה הרחבה בצורת בלון של העורק בגובה הצוואר והמוח. המוח כמובן בגובה בסיס הגולגולת. חורים בקרוטיד כתוצאה בעורק התרדמה. חורים בעורק הצווארי שמביא את הדם למוח. בדיוק, קרע כתוצאה מטראומה למשל, או כמו במקרה שלנו כתוצאה מגידול וזיהום שגרם לחור בעורק. עכשיו, למעשה, מה אתה עושה? אתה מצפה את העורק מבתוכו? בדיוק. אנחנו נכנסים דרך המפסעה, מטפסים למעלה, בדרך המפסעה אתה מטפס לאורך כלי הדם, עובר את הלב, מטפס לצוואר עד איפה שהפתולוגיה, עולה עם הסטנט הזה, הסטנט הזה יושב על בלון, מנפח את הבלון, ככה שהסטנט, הניפוח של הבלון גורם לכך שהסטנט פשוט מתלבש על הדפנות של העורק. הסטנט הוא קפיץ שהוא מכווץ מאוד מאוד בתוך הצינור, תכף נראה את זה. ואז הוא מולבש על הבלון, וכשאתה פותח, הבלון פותח אותו ומשאיר אותו. בדיוק כך. האם הגוף לא דוחה את הסוס? זהו, שאלה יפה. הסטנט הזה, מכיוון שזה פריקארד שהוא גוף זר כביכול, הוא עובר תהליכים בדיוק שאנחנו מבטלים את האנטיגנים בתהליך כימי מסוים, זאת אומרת את החלבונים שיכולים לגרום לתחייה. אז יש תהליך בייצור של הסטנט, שזה חלק מהתהליך שלו, לבטל בעצם את החלבונים האלה. את החלבונים בשם החלק שנדחה, שהגוף שמערכת החיסון תוקפת אותו. אז בואו אולי תראה לנו, ותכף נמשיך לתחקר אותך על העניין. כמו שאנחנו רואים כאן, אז יש לנו הוא יושב על בלון, וברגע שאני אחבר עם השבה את הסטנט, אני פשוט מנפח. את הצינור הדק הזה, הצינור הזה מגיע למוח, בדיוק. כאשר אני מתיישב מול החור, במקרה שלנו, בקרוטיד, בעורק התרדמה, ויושב מול החור באמצעות הדמיה שאני עושה, ופשוט מתחיל לנפח, כך שאני מכסה את החור. וזה מה שזה עושה, אני אנפח ואנחנו נראה. אתם רואים, הבלון מתנפח לאט לאט, ואני יכול לנפח אותו, עד המידות יש במידות שונות, כמובן 2 מילימטר עד 4.5 מילימטר, בהתאם לגודל, ולאחר מכן אנחנו נשלוף את הבלון כדי שתוכלו לראות את הסטנט בעצמו. ככה זה נראה, והנה, בבקשה, אם אתה רוצה להראות את זה בידיים שלך. כן, אני אראה את זה בידיים שלי. תרגיש כמה שהוא עדין, להבדיל מהסטנטים הישנים, וכמה שהוא גמיש. קודם כל, הוא מורגש כמו עורק נוקשה קצת, ולא כמו קפיץ. נכון. ויש לו גם אפשרות לאלסטיות. בדיוק, יחסית. הוא מאפשר את התנועתיות של העורק שבתוכו הוא נכנס. ומה שטוב הוא גם, הקפיץ לא חוזר לגודל, לקפיציות שלו. כלומר, הוא נשאר בצורה הפתוחה. כלומר, בגודל שאתה פותח אותו, זה הגודל שהוא נשאר? זה הגודל שהוא יישאר, כן. או שיש לך כמובן קפיצים שונים לגדלים שונים? יש קפיצים שונים לגדלים שונים, אבל אתה בוחר את זה בהתאם בצנתור שאתה עושה, אתה גם לוקח מידות כמובן בהתאם למידות. כמו שאמרתי, זה רץ באיזושהי סקאלה של מידות, ויש לנו הכל כמה זמן הולך ההליך הזה? זה ברגע שאתה... ברגע שאני מתחיל, הבעיה היא תמיד להגיע להחלטה נכונה. שזה לוקח יותר זמן מאשר הפעולה. ברגע שהתחלתי, אז משהו כמו 40 דקות, שעה מקסימום.
הליך מאוד קצר, וזה מאוד חשוב, במיוחד כמו במקרה שלנו, שיש לנו דימום אקטיבי של החולה על השולחן. אתה ממש רואה את זה, תכף נראה את זה בשקופיות שהראיתי, שהחולה מדמם ומוריד המוגלובין על השולחן ומגיע לשוק היפובולמי. כלומר, מגיע לשוק מעיבוד דם. מעיבוד דם, בדיוק, בדיוק. אוקיי, בוא נראה מה שאנחנו רואים פה, תסביר לנו. אז מה שאנחנו רואים פה זה בעצם צנתור אבחנתי, הזרקה לעורק התרדמה מצד ימין. אנחנו רואים בעצם את החור בקרוטיד, את החור בעורק שעולה למוח, בגובה, לפני הכניסה שלו למוח. הבלון הזה שנמצא מצד ימין, ככה נראית פסאודו מפרצת, מה שאנחנו רואים. מה שאנחנו רואים, את הדבר העגול שיוצא מהקו המפותל, זה העורק. זה העורק, שצבוע בצבע, לכן אנחנו רואים. הוא צבוע בגלל החומר הניגוד שלנו. כן, נכון. עכשיו, בפנייה לימין אנחנו רואים שני בלונים קטנים שיוצאים ממנו, וזה המפרצת. זה החור בעורק, ואם נמשיך עוד שקופית קדימה, אנחנו ממש נראה את הזרימה לחלל הפה. החולה דימם דרך הפה. זאת אומרת, מכיוון שזה חולה שעבר ניתוח רדיקלי להוצאת גידול מהגרון. אוקיי, אז הוא דימם דרך החושן, דרך החתכים. ואז בדיוק לחלל הפה. ממש אתה רואה את הדם יוצא לך מחלל הפה. אוקיי, ופה אנחנו רואים את ופה אחד הדברים החשובים לעשות, לפני שבכלל מתחילים פרוצדורה ומקבלים החלטה, זה לעשות מה שנקרא טסט אוקלוז'ן, מבחן חסימה. מכיוון שיש לנו 4 עורקים שעולים למוח, ואנחנו צריכים לזכור שלא לכולם יש חיבור בין כל העורקים, זאת אומרת, מערכת קולטרלית שיכולה אולי תן לי רק להסביר את זה בצורה פשוטה. כלי הדם במוח מסודרים בצורה כמו כיכר של רחובות, שכל הרחובות מתנקזים לאותו כיכר. נכון. אז גם אם עורק אחד נסתם, אדם יכול להגיע דרך רחובות. אנחנו צריכים להוכיח את זה. כן, וצריך להוכיח שזה באמת פועל. כי אם לא, אנחנו בסיכוי שבעצם פוגעים בעורק שיכול לגרום לשבץ מוחי. כלומר, אנחנו נסגור עורק, ואז האדם יקבל שבץ מוחי כתוצאה מהטיפול שלנו, או שהוא יכול למות בגלל הדימום, לא בגללנו, שאנחנו לא נהיה מעורבים. כי זאת התחלופה בעצם. התחלופה היא, מה שעשו עד היום זה, ברוב המקרים סגרו את העורק. יש לך דימום אקטיבי, אתה סוגר את העורק, עם 1% סיכון לשבץ מוחי. במצב הזה, מה שעשינו, כמו שראינו, לקחנו את הסטנט הזה אלינו למעלה ושמנו סטנט, ואתם רואים פה יפה את התיקון של העורק, אין יותר את הפסאודו מפרצת ואין יותר את הדימום. זאת אומרת, אנחנו... כלומר, כאילו החלפנו את אותו חלק פגום, את הדופן של העורק הפגומה, בסטנט הזה, שהוא מילא את מקומו, ואפשר זרימת דם טובה. כן. נכון. עכשיו, היום אנחנו יכולים לעשות את פעולה דומה שעושים, אגב, פעולה דומה עושים בעורקי הלב. נכון. ובטכניקה, גם בטכנולוגיה דומה, עם ציוד כמובן קצת אחר, וזהו. בעורקי הלב היום אנחנו יכולים להיכנס דרך היד, ולהגיע לאותו מקום. האם אפשר גם את זה לעשות דרך היד? אפשר לצנתר צנתור מוחי דרך היד. מאוד קשה, מכיוון שיש לנו זוויות שהן בלתי ניתנות למעבר. צריך לחשוב שאנחנו עולים בעצם... צריך לחשוב שהזווית פה היא צריכה 90 מעלות. בדיוק, הזווית פה היא עגולה, ואנחנו עולים ישר בעצם מהרגל, ואחרת אנחנו צריכים לעשות 270 מעלות. כן, נכון. בעצם שאתה נכנס דרך היד. אז עושים את זה במקרים שאין ברירה, ובעיקר לעורקים שהולכים למערכת האחורית לוורטברליסים, אבל לא לעורקים הקדמיים. אנחנו יודעים שזה מציל חיים, אבל האם יש אישור פורמלי לעשות את זה? כי זה סך הכל טכנולוגיה חדשה. נכון, זה מאושר ללב, מבחינת האירופאים ומבחינת הארץ, לטיפולים בלב. אצלנו אנחנו כרגע ברמב"ם מריצים הלסינקי להכניס את זה כניסיון לטיפול במקרים כאלה ובאינדיקציות מסוימות. בעולם עשו 20 מקרים באירופה שקשורים למערכת הדם של המוח עם הסטנט הזה, אבל חייבים היום להריץ מה שנקרא הלסינקי כדי ועדת הלסינקי שהיא ועדה שמאשרת ניסוי בבני אדם, כי ההליך הזה הוא עדיין הליך ניסוי. במקרה הנדון אנחנו הפעלנו אישור מיוחד שקיים במשרד הבריאות של אישור במקרה חירום ששלושה רופאים צריכים לחתום, שמנהל בית חולים עם איזושהי ועדה מהירה. אין ספק שאלה פרוצדורות של הצלת חיים, ואני מניח שוועדת הלסינקי ודאי תאשר את זה, כי עושים את זה באמת במקרים שאין שום ברירה אחרת. נכון. תודה רבה לדוקטור יעקב אמסלם ולפרופסור דן עטר. אחרי הפרסומות נדבר על הפרעה דו-קוטבית ומשמעותה, וגם נשמע כיצד ניתן לשפר את התפקוד המיני שלנו באמצעות טיפול טבעי. כבר חוזרים.